אם כן חברים, אנחנו בסוד העברי, עמוד 84, פרק ה'. פעם קודם דיברנו על השבת, המשמעות שלה, מצד הבורא, איך משפיעה עלינו כיצורים. לא קצת נחזור על הכל כי זה היה גם פרק מסובך, האמת. אבל הבנו שאנחנו בעצם עדיין, קצת לחזור ברמת העיקרון, הבנו שעל ידי זה שכתוב בכל יום ויהי ערב ויהי בוקר, נכון? ויהי בוקר, סליחה. לא, ויהי בוקר. צריך לבדוק את זה. מה שקורה זה שאנחנו בעצם מסיימים סיום של יום, אנחנו תוחמים אותו, ומשום מה ביום שביעי לא היה דבר כזה. נכון? ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי, איך אומרים בקידוש אפילו? איך ראש המעבר כל צבעם, אבל... אז כתוב איך הוא פחות או יותר מה קרה ביום שביעי, אבל אין ויהי ערב ויהי בוקר יום שביעי. אזי אנחנו נתונים ביום שביעי של הבורא. אזי אנחנו נתונים ביום השביעי של הבורא. וזה מעניין, כי בעצם היום השביעי הוא אינקפסולציה של כל הימים, התיחום של הטבע משמע לכדי יציבות. בין היתר אמרנו שהדבר הזה גם, נכון, הוא נותן את האפשרות בכלל לבחור, מכיוון שאם אין לי סביבה שהיא ידועה מראש, אין משמעות לבחירה שלי, כי כל דבר שלא דטרמיניסטי, אני לא יכול בעצם לפתח בעולם מוסרי. לכן הדטרמיניזם הטבעי מחויב מציאות בכדי שאני אוכל לבחור, להיות מוסרי. אז איפה שאנחנו עומדים כרגע, זה בעצם עולם שנגמר, נכון? ואחד הימים בשביל נחתור השאר, בואו שנחזור קצת על קידוש, שאנחנו נבין את הנקודה, נבין מה אנחנו בכלל אומרים. אז לפני כן, כשאנחנו עושים קידוש בשבת, מה אנחנו בעצם מקדשים? את שבת. שלנו? או שלא? זה דבר מעניין. הנה עכשיו זה ככה, בואו נעשה ביחד. נעשה את זה במרוקאי. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ואכל אלוהים ביום השביעי, מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי, מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כמו שבא בכל מלאכתו, שברא לי לעשות. מה עם האדם? הוא בכלל בסיפור. נכון? זה השבת של הבורא. אז למה אנחנו צריכים לקדש אותה? לקדש אותה ככה? מצוין, אז בואו נראה. אשר קדשנו מצוותיו ורצה בנו, בשבת קודשו, בעבר ברצון הנחילנו, משמע, זה שבת שלו, אבל... הנחיל אותה לנו. כי הוא תחילה למקרא הקודש, זכר למעשה בראשית. בעיקרון לא זה ביום שישי. לא, זכר גם מצרים זה עוד דבר שאני פעם נוקט את זה עכשיו כי זה דבר עמוק, אבל קודם כל צריך להבין דבר פשוט מאוד, שהזכר יציאת מצרים בין היתר, חלק מהסיפור זה שמה, שיצאנו ממצרים בשביל לקבל את התורה, ובתורה כתוב, מה? שאמרו לי משהו לקודשו, שאתם קוראים מלאכתך, נכון? והדבר הזה גם ביתר מובא בקידוש של הבוקר. זה מעניין. אזי במהות השבת היא שבת של הבורא. ומניטו אומר, זה ככה, צריך להבין את זה יותר עומק, אבל שהקדוש ברוך הוא באמת שובת, לא נח, או נופש, שובת. זה חשוב. והוא לא בדיוק מתערב יותר מדי בעולם. זה בעצם, הוא השאיר את זה לרוץ על סרט נע, באוטומציה מסוימת, והוא מתערב כאשר יש דברים חריגים. קצת דומה למה שיש לנו, שאנחנו בשבת, יש פיקוח נפש למשל. אז הקדוש ברוך הוא מתערב, להושיע את העמו, משדד את מערכות העולם, מקבלת התורה, אבל הוא לא עושה דברים, הוא לא מתערב, הוא נותן לנו לעשות. יוצא בעצם שאנחנו סוג של דליגייטס, מה שאנחנו נציגים שלו בעולם, ועוזרים לו לקדם את הרצון שלו, דרכנו, ביום השבת שלו, כי בו הוא שובת. ביום שבת אנחנו עוזרים למה שרצו, בשביל שבהם נעשה לא? עוד פעם, השבת שלו היא כרגע. מכיוון שהיום השביעי לא נגמר, אנחנו בעיצומו. לא בעיצומו, סליחה. השביעי שלו, זה לא יום השישי שאנחנו מכירים, זה לא יום השביעי שאנחנו מכירים היום בעצם. בוודאי. כן, אנחנו כן תומכים את יום השביעי. עוד פעם, אני חוזר. אז אני חוזר, עוד פעם. זה תת מעגלים רקורסיביים, זה נקרא. איך אני אדבר על זה? זה מערכת שהיא תת מערכת. משמע. יום
בתורה, בלשון הקודש, היא לא פרק זמן של 24 שעות, אלא היא זמן כלשהו תחום. שאנחנו לא מכירים. לא בהכרח מכירים, אנחנו פשוט נותנים איזו סיגניפיקציה אחרת בכל זמן. אם תרצה, הרמב"ן מביא את זה, גם כשהוא מתווכח עם האח הנוצרי, תומאס פריי. הוא אומר לו כאילו, הוא מנסה כאילו סוג של להתקומם איתו, והוא מביא איזה יהודי אחד שמביא למעלה, והוא אומר לו, תגיד לנו מה זה יום בשפתכם? הוא אומר אותו יהודי, דיה, כמו בספרדית, דיה. כאילו, כן. אז הוא אומר לו, עוד פעם, אולי היהודי הזה, שהוא קצת בור בנושא הזה, אולי אתה יכול באמת לשאול, אבל אני יכול להוכיח בצורה אקספרדית, והוא מביא שם כמה דוגמאות. אז היום שהבורא הוא לא יום שלנו, שנאמר בין היתר, 1000 שנים, איך רק כמאתמול. 1000 שנים בעיניך כמאתמול, זה גם סוג של הגבלה שאנחנו עובדים אותה בצורה חז"לית. לא יודע אם שמעת על זה פעם, נכון? שכל אלה, יש כאילו כל אחד מהאלפים יש לו סיגניפיקציה, נכון? עכשיו אנחנו נמצאים בתוך 2000 שנות תורה. עברנו כבר כמעט 6,000 ומשהו, בזמנים האחרונים של לקראת הגאולה. ועל פי הטיימליין הזה, אנחנו ממש נמצאים on the verge of היום השביעי, שיכול בין היתר לעשות משהו נחמד. אני יכול להכניס שבת לפני הזמן, נכון? אפשר להביא את הגאולה קצת לפני כן. ואפשר שתגיע, כי בכל מקרה יום השבת יגיע בסופו של דבר, כי הוא תחום. אז לאסוף את הכל אחורה, אנחנו מדברים על דבר הבא. השבת במהותה היא, אצל הבורא, היא הזמן שבו הוא מתנתק מהעשייה סלש יצירה, ומעביר את הדבר הזה אלינו הנציגים שלו בעולם. הבנתי, הוא עצמו לא חוזר ליום ראשון. לא. הוא עדיין שם, אבל אנחנו בתוך תת סייקלים שאותם שבוע. אוקיי? ואנחנו מחכים את פעילות הבורא, נכון? שנאמר, מהו רחום, היה רחום, זה במידות, אבל גם במעשים של השבת, שזה משמעות. ולמדנו בעצם איך כל הדברים הללו בעצם מתחברים לכדי עולם חדש של תפיסה. אבל זה סוג של מסובך, למענו הקדושה והברכה, ומביאים את המשמעות ואת האינטגרציה ואת הפרלליות שבהם, שזה קצת מעניין. ועכשיו אנחנו מתחילים בעצם לדבר על זה שיום השביעי נגמר, נאסף, נחתם, הטבע התקבע, התייצב. עכשיו זה הזמן שהזירה שבו הבן אדם מתגלה ומתחיל לפעול בעולמו. או בעולם שהוא נתון בו. מה זה אומר? עכשיו אנחנו נראה. אם כן, פרק ה' אנחנו נמצאים בעמוד 84. תכלית הבריאה. יפה מאוד. אנחנו, טוב, זה בלגן פה, בסדר. קול. אוקיי. מדהים. אם כן, אנחנו שם, סליחה, יש פה אני עדיין חדש בתכנות הללו. בסדר, מדהים. טוב, אם כן, תכלית הבריאה, בריאת אדם מוסרי. משמע לבריאה יש תכלית, נכון שקדוש ברוך הוא כילה כל מלאכתו, כליה ותכלית באותו אזור. משמע שתכלית זה סוף מעשה, מחשבתך בין היתר. משמע הרעיון הוא בעצם להגיע לכדי כינוס על ידי סיום של אופרציות. אז פה אופרציה שנגמרה, וגם עתידה להיות, מה? זה להגיע למצב של עולם מוסרי. אוקיי? זה הסוף של השביעי. אז בואו נקרא. תכלית הבריאה. בריאת האדם המוסרי. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו. שים לב, אנחנו מתחילים פתאום, אנחנו עושים שיפטינג, נכון? קודם כל היה סיפור A, שגם הקדוש ברוך הוא אומר כאילו, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם. נחתך הכל יום השביעי, קאט בסיפור, פוף, עוברים לאדם. זה סיפור פרסונלי יותר. אוקיי? זה מובן פה הטיימליין? מגניב. אם כן, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם, אלוהים, פרו ורבו ומלאו את הארץ וכבשוה, ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומצת על הארץ. סוף פסוק.
כפי שהזכרנו בפרק הראשון בחומש בראשית, מתואר כיצד הוציאה הארץ מתוך עצמה דשא, עשב, עצים ופירות, דגים מן המים, שרצים עופות, בהמות וחיות, ולבסוף, גם את היצור הטבעי הגבוה ביותר, הוא הנחש הקדמון. שדומה בכלל למה? לאדם הראשון, בכל דבר כמעט. כמו, הוא הולך זקוף, אמרנו, ועל 2, הוא מדבר, הוא אינטליגנט, הוא בא לאכול את נבואה. שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו. נכון? יפה. הוא מסוגל לשמוע את דבר השם. אולם, למרות המשותף בין הנחש לאדם הראשון, השוני המהותי ביניהם, שהוא מהותי ביותר, הנחש מכיר רק צד אחד באלוהות. הבא לידי ביטוי בשם אלוהים. אוקיי? בוא נקרא פה את ההערה למטה. התורה מתארת את בריאת הנחש כך: והנחש היה עירו מכל חיית השדה, אשר עשה אדוני אלוהים. אדוני אלוהים ברא את הנחש. בוא נראה. אבל כאשר הנחש מתווכח עם האישה, הוא אומר, כי יודע אלוהים כי ביום אוכליכם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם. כמה? כי אלוהים יודע טוב ורע. הנחש אומר שוב ושוב אלוהים ולא אדוני אלוהים. אתה מכיר את השונה המהותי בין השמות לבין, כאילו, של הקדוש ברוך הוא. זה אחד הדברים שמאוד מאוד מעניינים, אגב, בתרגום הנוצרי של התנ"ך. הם מאוד מאוד התקשרו עם הנושא של השמות. לכן יש שם סוג של שיתוח של המציאות, אבל כשאנחנו מדברים פה... זה מידת הדין, השם אחד השמות מתאר אותו את הדין, הבנתי, או... נכון, אמת. משמע, אלוהים הוא בגימטריה הטבע, או נכון, הטבע, ובין היתר, משהו שבעצם קורה בטבע, זה עולם שהוא יותר דיני, בין היתר. מה? הוא יותר דיני. דיני. יותר דיני, לא לגמרי. זה עולם ממוזג בסופו של יום. כי אדוני אלוהים ברא את העולם, אבל הטבע מהותו הוא דיני, דטרמיניסטי, כאוב, חוקי. אני אעשה עכשיו, לא יודע, אני אקח כדור וזרוק לסל. הבריאה תגיד, והחטאתי. הבריאה תגיד, אוף, פוצי, מסכן, אולי נעזור לו, בוא נעשה את זה לסל. לא, יש גרביטציה, ויש אותי, ואני גם היום חייבת להתקפה אף מה, אז בכלל אני לא מצליח לקלוע. הנקודה היא שבעולם שיחסית דיני, או הטבע, אין ימין ושמאל, הטבע לא יוותר לך, so called. אוקיי? לא ייתן לך קרדיט. אתה תקום בבוקר, אתה לא תסתכל ימינה ושמאלה, ידרסו אותך בכביש. לא כי אנשים רוצים נחמדים אליך, כי הטבע בנוי בצורה דטרמיניסטית. אוקיי? תלך על צוק ותיפול חס ושלום, מה יקרה? תיפצע. אז אתה רחמן, תיפצע נכון. אבל אף אחד לא יבוא מלמעלה ויגיד לך, אדוני, בוא, second chance, סופר מריו. לא, זה לא עובד ככה. אבל אדוני אלוהים הוא משהו קצת שונה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שהוא מיזג לתוכו את מידת הרחמים. שמה, זה מקום שיש בו גם קרדיט. וזה מה שאנחנו נדבר עליו כיום, להבין שבאמת, כל הסיפור הזה שאנחנו נמצאים פה זה חסד אחד גדול. איזה זה שנבראת, כבר אתה כבר צריך לשמוח. מה יתעונן אדם חי? אני אומר לך בסוגריים, די לו שהוא חי. עצם זה שיש לך ישות, אפילו אם מזעזעת, מתמטית, תעזוב רגשית. מתמטית, כאילו יותר אנליטית, יותר נכון לומר, צריך לשמוח, כי אתה משהו. זה לא משהו, אתה מישהו. היית יכול להיות void, ריק. היית יכול להיות בתוך השטף האלוהי, אבל אתה מישהו. זה מטורף. אוקיי? וכמובן יש גם שכר לפעולתך יותר מאוחר, ותהיה לך משמעות ויציבות ועצמיות משלך. אבל קודם כל צריך להבין את הסיפור הזה. העולם הזה לא נברא בדין. אוקיי? אבל נחש מדגיש את זה כן. משמע, הוא יודע שאדוני אלוהים, אדוני זה מידת החסד, כי הוא י' כו' כ'. אז זה החסד לא הדין? כן, י' כו' כ' זה החסד, משמע זה מגיע ממקור יותר עליון, נאצל, שמתמזג. ואלוהים זה הדין? כן, מידת הדין. ולכן, הסיפור הזה הוא מאוד מאוד מעניין. הנחש בכוון מכוון לא מכיר את הממד המוסרי, שבין היתר שלו זה מיזוג של מידות. אז מה הוא אומר? בואו נחזור להערה. התורה מתארת את הנחש כך, והנחש היה עירו מכל חיית השדה אשר עשה אדוני אלוהים. כן? אבל כאשר הנחש מתווכח עם האישה, הוא אומר, כי יודע אלוהים, כי יביאו מחלכם ממנו, ונפקחו עיניכם, והייתם כמי?
כאלוהים, יודעי טוב ורע. הנחש אומר שוב ושוב אלוהים, ולא אדוני אלוהים. בפרק א' מופיע... הוא לא בכלל לא מכיר את השם עם יוד? לכאורה לא. לכאורה אתה אומר. כן. אוקיי. אז משמע, בפרק א' מופיע שם אלוהים המייצג את הפן הדטרמיניסטי של הבורא. בעוד שבפרק ב' מופיע גם השם הוויה, י' כו' כ', כן? המרמז על טוב והרע, בין היתר. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב להיות אדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. הנחש עושה שימוש דווקא בשם אלוהים ולא בכדי. משמע, הוא מסתכל על ממד מאוד ספציפי, וזו בעיה. בואו נבין. אז אני חוזר עוד פעם לפני הערה. אז הנחש מכיר רק צד אחד באלוהות. הבא לידי ביטוי בשם אלוהים. הפן הדטרמיניסטי של הבורא. זה שברא את הטבע ואת חוקיו, והסתלק, משמע, שבת, מהמציאות. אוקיי? עניין שביטה, הכנתי לכם את הכל, אוגה אוגה במרל נחוגה, סתם זה לא עובד לא כזאתי. הנה, קחו בבקשה את יצירתי. אתם כרגע סוג של עבד לכם. אני משגיח פה מהצד. כן? הוא רואה גם בשיר השירים, משהו שקצת רומז לזה. מציץ מנחלות, מחלות ומציץ מן החרקים. משמע, הוא מסתכל דרך לראות שהכל בסדר. הוא רוצה לראות שאנחנו לא לבד, הוא שומר עלינו. אבל הוא נותן לך להתנהל בעצמך, כי ישות נפרדת. אבל הוא משגיח, אוקיי? אז זו הסיבה שבפנייתו לחווה הוא אומר מה? וייתם כאלוהים יודע טוב ורע. ברם? לא, לא, אבל לא שם. זו הסיבה שבפנייתו לחווה הוא אומר, כן, סליחה. ברם, הנחש אינו מכיר את שם הוויה. אותו חלק של החיות המחדשת ומתחדשת. משתנה ומתפתחת, והתפתחות זה דבר חשוב. אז הוא לא מכיר. הוא לא מכיר בה. אתה לכאורה, לכן שאלתי מקודם. זה לא ברור, לא פעם, בגלל זה אני אומר לכאורה, כי יש סיכוי שהוא לא, או לא מוכן להכיר בה, אקטיבית, או שפשוט לא מכיר. הבנתי. לא מכיר במובן של לתת תוקף. בדיוק, כן. זה ההבדל בין doesn't know או doesn't acknowledge, אוקיי? כשאתה מתפתחת, הבאה לידי ביטוי מוחשי ומוסרי דרך ההשגחה הפרטית של הבורא על האדם. ומשתקפת ביכולת השיתוף והאחריות המוסרית של האדם בבריאה. מה זה אומר? נבראתי, מה אומר הנחש בסופו של יום? אני פה, אני כאן, יאללה בלגן. משמע, אני נבראתי ואין לי אחריות. משמע, אם אין לי אחריות על הנעשה, משמע, אני לא שותף בבריאה, אני לא שותף בעצם העשייה. בעצם השיתוף הזה, הבנתי. לחלוטין. מכיוון שהקדוש ברוך הוא, אתה מכיר את האנשים האלה שהם ילדים כאלה, הייתי קצת סוג שכזה לפעמים, עושה מלא בלגן, עניינים וזה, תקשיב, בוא לפה, תקשיב, אתה, יש לך ממש תפקיד. אתה עוזר לאמא, למדריכה בצופים, עכשיו אתה אחראי על מורל, whatever. הבן אדם ישירות עשה פוזיטיבי. למה? כי הוא מקבל משמעות. כשאתה שם את האדם במקום שהוא בלתי אחראי, לא, באחריות, לא עושה משמעות, גם אחריות. בוודאי. הדבר הזה תמיד יוביל, כל הבן אדם פתוח לאופציה, זה תמיד יוביל אותו למקום שיהיה לו יותר, הוא יהיה יותר, נאמר, אקטיבי, ולא בהכרח, אבל רוב הזמן מוסרי יותר. אולי אני אפילו קצת אגיד משהו קצת שונה, זה מובא בגמרא ששלוש אנשים נמחלים מכל עוונותיהם. גר שנולד, גר שהתגייר, חתן ביום חופתו, ונראה לי פרנס האמון על הציבור. שמה זה אומר? מה שלושתם? מה מפעיל שלושתם? מה שעושה את כולם זה שהם נהפכים לבריאה חדשה, אבל בנושא דווקא של הפרנס על הציבור, זה מכיוון שהוא תופס, יש לו אחריות כוללנית, אחריות חברתית. משמע, הוא מתחיל להיות אחראי לא רק על עצמו, אלא על הכלל, ובכלל אתה לא יכול להיות חסר טעויות. תמיד איכשהו תיפגע באיזשהו מקום, או תפגע או משהו בסגנון. אבל בגלל שלקחת האחריות, מסייעים לך, תהיו לך את הכלים בידיים שלך לעבוד. משמע, מבינים שגם נכנס למקום בעייתי מוסרית, הרבה פעמים, אבל כל תעשה דברים בצורה חיובית, אני לא רוצה להגיד לפעמים, אבל אנחנו לא נכנסים לחשבונות שמיים, כי חשבונות שמיים זה לא קשור אלינו,
אבל מבינים, מתחשבים בנסיבות, בוא נאמר את זה ככה. זה לא לגמרי קשור, אבל זה סוג שקשור, אוקיי? כן, אז אם כן, אז דיברנו על זה, אז אני עושה סוג של ריקאפ בסיפור הזה. הנקודה היא שבסופו של יום, אחריות על הבריאה היא עצם המקום שבו אדם מקבל ממד מוסרי. הנחש שלא רואה את הרצון להיות בשותפות, כאילו את המשמעות של השותפות בבריאה, נכון? שאומר שברא אלוהים לעשות, נכון? אנחנו אומרים כל שבת, מי יעשה? נציגים. הוא לא קולט את זה, הוא נמצא בעולם שהוא תחום, הוא חסר תקווה, ובין היתר, על ידי זה הוא מתעסק עם העולם בצורה תועלתנית, ולא בצורה מוסרית. שהמוסר הרבה פעמים מתבטא באלטרואיזם, זולטנות. עד כאן סבבה? נקסט. לעומתו, האדם הראשון נברא בתור מה? אמנם מן עפר מן האדמה, היינו בעל גוף, שהוא החלק הטבעי המחובר לחומר הראשוני של הבריאה כולה, אולם יש בו גם חלק רוחני, המסוגל להכרת הבורא. נכון? שנאמר שהאדם הוא מלשון אדמה, אבל גם, בצד שני, משום אדמה לעליון. שמה הוא סוג של מיקס. אני לא יודע אם הוא יביא את זה פה או לא. אז הוא מסוגל להכרה בבורא, למוסר ולאחווה. חלק זה שהבורא נופח באדם במו ידיו, הוא הנשמה, או אם תרצה, צלם אלוהים. המהווה את הכוח והרצון לתת ולהשפיע. שים לב איזה מדהים הדיוק פה בהגדרה. חלק זה משותף לבורא ולאדם. מבחינת נעשה האדם בצלמנו כדמותנו. אז הדמות באה ברוב נקרא לזה התוקף, דווקא בנשמה. אוקיי? עם זאת, אין לשכוח כי האדם וחווה נבראו ישירות על ידי הבורא. המדרש מספר שהם היו כבר כבני 20 שנבראו, יש לנו כבר סוג של, לא רוצה להגיד מושלמים, אבל סורדיש, כן? מושלמים בצורה, לבושי אור, ובעלי קומה מסוף העולם עד סופו. מה זה אומר? מובא במסכת עבודה זרה וגם בגיטין, שכתוב שאדם, כל מיני תיאורים מסוימים שגם הוא היה, באמת רגליו היו בקרקע וראשו בשמיים, הוא התפרס לכמה רוחות, ושהוא חטא, כתוב, זה מובא על ידי, הוא מביא שם פסוק בתהילים, החוב הקדם צרתני ותשת עלי כפיך. כן? זה כאילו, אני מתרגם שדוד המלך אומר, החוב הקדם צרתני, משמע, הצרת מלשון מצרים, קטנה, ותשת עלי כפיך, סוג של כבש. אוקיי, משמע, הורדת אותי מדרגתו שיש לו זהות עם המציאות או עם העולם בצורה מאוד מאוד כוללנית, משמע, הוא חלק מהבריאה ומהעולם ליצור יותר מוקטן. בסופו. מתיאורים אלו, מובן שכל מה שמסופר לנו על האדם וחווה בפרקים הראשונים של חומש בראשית הוא מטאפיזי. כן? בלתי מוכר לנו מניסיוננו האישי שהרי בריאה יש מאין כמו זו של אדם וחווה איננה ניתנת להבנה אנושית כלל. כן? זה ברור אני מניח, נכון? אין לנו פה הסתייגויות. קול. עד כה רמזנו על תהליך השתלשלות העולמות, מאור אינסוף, דרך עולמות עשייה, בריאה, יצירה, עשייה. אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, עד העולם הזה החומרי והגשמי שלנו. כדי להמחיש במשהו את חוסר יכולותינו להשיג את מהותו של האדם הראשון, נידרש כאן למדרש שמתאר את האדם וחווה שנבראו חסרי טבור. איזה מדרש זה? מה זה? איזה מדרש זה? אז כן, בוא נראה. האדם הראשון הוא נברא בעל הכרה ישירה של הבורא. ולמרות זאת הוא נופל בחטאו. על פי תורת הסוד עם נפילתו, מתפוצצת נשמתו לריבי רבבות של רסיסים או ניצוצות, שכל האנושות כולה במהלך ההיסטוריה האנושית בעולם הזה מורכבת מהם. השאלה המרכזית שלנו לשאול בשלב זה היא, מהי תכלית של בריאת כל העולמות הללו? מה רצה הבורא להשיג על ידי התהליך והמעבר מעולם אחדותי של אור אינסוף
לעולמות המורכבים והנבדלים של בריאות משתלשלות, צמצומים, עיגולים וקווים. אני מדבר על זה כביכול, אני אפשט את זה, זה סוג של הצנרת, זה כביכול צנרת שבה בעצם עובר האור האלוהי, הוא מתגבל ומתגבש לכדי מציאות נפרדת, so called מהקדוש ברוך הוא, אוקיי? זה כל הכלים שבהם זה נעשה. שבירת הכלים ועולמות אינסופיים, ובסופו של תהליך, מהו תפקידו של האדם בכל המערכת העצומה הזו של צמצומים והסתרות? כבר הזכרנו, כי הבורא מפנה מקום לבריאה, ובכך נותן מקום לאחר להתקיים בנפרד ממנו. המצב הקרוב לכך ביותר בעולמנו הוא ההיריון והלידה. נראים בפסוק המתאר את הלידה הראשונה מתרחשת עם הגירוש של אדם וחווה מגן עדן. אז לפני זה אני רק אתן לך את הנקודה הזאת, שהמדרש שמדבר שם על זה שהם נולדו בלי טבור, זה קצת כזה כמו... ראית מה מטריקס? לא, אוקיי. אז קצת זה שם אינטואיטיבית. אבל משמע, הם לא נוצרו מתוך ישות אנושית אחרת, הם נוצרו ישר מהמפעל. יצאו חלקים. הם לא צריכים את הנושא של התרבות בצורה הזאת, מכיוון שהם נבראו על ידי הבורא. משמע, יש שם תודעה ישירה של מי שברעם. מי שנולד, מה קורה לו? הוא מחובר עם הטבור לאמא שלו. אוקיי? זה שונה. בסדר. משמע, עוד פעם, זה נראה לי מגיע, כן, טוב, יש לי גבות, יש לי טבור, אבל שאתה חושב על באמת, כי ברור לי הגעתי כן, מאמא שלי, אוקיי, בסדר. טוב, אותו אני לא כזה יודע אם אני מכיר או לא. אוקיי? זה ברור הנושא הזה. מגניב. אם כן, המצב הקרוב יותר לכך בעולמנו הוא ההיריון והלידה. נהיים בפסוק המתאר את הלידה הראשונה המתרחשת עם הגירוש של אדם וחווה מגן עדן. והאדם ידע את חווה אשתו, ותהר ותלד את קין, ותאמר, קניתי איש את אדוני. ותוסף ללדת את אחיו, את הבל, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. זה נהיה מעניין הסיפור הזה עכשיו. מעולם רוחני יכולים להשתלשל עולמות רוחניים נוספים. אבל לפתע, במציאות של העולמות הרוחניים, הולך ומתגשם הנס של לידת העולם הזה. לידת העולם גשמי מתוך אינסוף עולמות רוחניים. שמה איתו? בתורו. המקבילה לכך בסיפור אדם וחווה היא נס הלידה. ומהו נס הלידה? שכן אדם וחווה לפני החטא היו רוחניים, מתוך כך שנבראו ישירות על ידי הבורא. והנה לפתע מתרחש נס הלידה. ותהר ותלד. נכון? לידה זו היא פלא גדול, כמעט כמו עצם הצטמצמות אורו של הבורא האינסופי, כדי לפנות בתוכו מקום ליצירה שונה ממנו. הבריאה, כן, שהיא בעצם הבריאה, שכן אין לידה כי אם יפגש בין אב ואם. היוצר מהות חדשה, המשותפת לשניהם, אך עדיין שונה מהם ומוסיפה עליהם, כמו הפרי ביחס לעץ. גם דיברנו על זה פעם קודמת, טוב, אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל אני כן אכנס לזה כי זה חשוב. כשבן אדם מוליד, ואם אני לדבר על זה הרבה, על נושא של תורת התולדות והזהויות, יש עוד הרבה מה להרחיב, אבל הנקודה היא שכל אחד מאיתנו שמביא ילד, או אני ואתה שאנחנו תוצרים של ההורים שלנו, אנחנו מימוש פוטנציאלים שלא התממשו בצורת האדם ממנה בנו. אני אסביר. זוכר שדיברנו על דיפרנציאלים, נכון שהיה בין הרצוי והמצוי? משמע, נכון, העץ פרי עושה פרי למינהו, ובסוף זה היה מאוד עץ פרי, ובסוף זה עץ עושה פרי. משמע, הגזע לא אכיל, הוא לא מושלם, הוא לא מובא ברוב הדרו, או ברוב מה שאמור לעשות בעולם. אנחנו כבנים, שאנחנו בעצם פירות, אנחנו אמורים להשלים או להנכיח דברים שהיו אמורים להיות או כמוסים לצורך האבות שלנו, אבל לא באו לידי ביטוי בחייהם. אוקיי? אתה יכול לקרוא מה אני אומר? משמע, העולם הדינמי שאמור להתפתח בסופו של דבר, אמור לבוא לידי תיקונו.
בין היתר איך? אחד המנגנונים זה הנושא הזה של הלידה. משמע שנשמת האדם מתפוצצת לאלפי חתיכות, זה מה שנקרא ניצוצות. שמעת פעם דבר לא ניצוצות? אנחנו מאחזרים בעצם את ההארד דיסק הזה, שנייה קורפטד, ואנחנו כל הזמן עושים את זה piece by piece. מה שצריך לידי ביטוי לבוא בעולם, זה טוב מסוים, שכמוס אך ורק בצורה חד ערכית, אצלי, אצלך, אצל כל אחד. ויש לך אפשרות להגדיל את הפוטנציאל הזה שהגלום באבא שלך בצורה גדולה, או בצורה מינימלית, ולהביא מישהו אחר שיעשה ויגלה את הדברים האלה בצורה שלו. אבל קוד המקור תמיד נשמר, והוא מתבטא במציאות בצורות שונות, ומקווים להגיע לסוג של התקללות ושלמות, של אותה צורת אדם ראשונית. זה קצת אמורפי, אבל אני מקווה שזה מובן. אם כן, טוב, פעם קודם פירור ורבו, דיברנו על זה המון, זה היה יפה, אני מקווה שיחזור על זה עוד מעט. אבל המצווה הראשונה שנותן הבורא לאדם וחווה הוא פירור ורבו. מצווה הזאת כוללת שני ממדים, ממד של פירור וממד של רבו. ממד של איכות מול ממד של כמות. נכון? פירור, לשון פרי, משמע, אני נותן בדבר הזה חיות, ורבייה זה כן, multiplication, אוקיי? ממד של שיפור מול ממד של רבייה. פירור ורבו חייבים להופיע בסדר זה בדיוק. למה? מכיוון שכדי להגשים את התפתחותה, צריכה זהות האדם לפגוש בכל שלב בתולדותיה, בצורה גשמית, ממשית ופעילה, את האידיאל של זהותה כפי שהתגשם באחרית הימים. ההיסטוריה האנושית הופכת בכך לסיפור המאמץ של האנושות כולה, ללדת ולהוציא מתוך רחמה את האדם המשיחי. אותו אדם מושלם, המסוגל לשיח, שלום ושלמות. אותו אדם, השלם יותר מקודמיו, מהווה את הפרי ביחס לעץ. משמע תולדותיו. הוא מסמן את ההתפתחות הרוחנית שהתרחשה במעבר מדור האבות לדור הבנים, מהאדם הראשון ועד לאדם האחרון, בשושלת הכלל האנושית. ואכן, מצוות פירור ורבו נותרה תבואה ברוח האדם, שכן, אין שאיפתו של אדם ההופך אב, כי אם שבנו יהיה מה? טוב ממנו. נכון? אב זה אינו חי רק עוד לעצמו בלבד, אלא מה? גם כדי שבנו יגשים את כל מה שהיה טמון בו, ולא הוציא עדיין מן הכוח אל הפועל. משמע, גם אנחנו כל אחד מאיתנו הוא פרי, עוד פעם, מקווים שפרי יותר מתוק ויותר טוב, שאבותינו קודמים, אנחנו גם רוצים שלהביא את המשכיות. למה בעצם הדבר הזה מגיע לידי ביטוי? כמה ממדים, קודם כל שממד הנצח. שבן אדם רואה ילד, הוא נוגע בנצח. כי משהו כתוב, זה מובא במסכת, אני לא זוכר. אבל כתוב שמוח הבן נמשך ממוח האב, כן, וגם כתוב בדיוק איך הדבר הזה, אני מצליח את עבודה זרה, אני חושב, אפילו, אני לא סגור על זה, אבל זה גם אלה קומפוננטות מגיעות מהאם, למשל, אבא מביא את השיניים, כאילו כל דבר שהוא בלובן, שיניים וזה, והאם מביא את הדמומיות. משמע, יש סוג של תמהיל כזה או אחר, אבל גם מה שמובן בין היתר, שגם הילד שלך הוא בין היתר, לא רק שהוא יצור פיזי כמוך, הוא גם ממשיך תכונות נפשיות, וגם, אני מניח גם שכליות שלך. וכך אתה בעצם נוגע בנצח, כי משהו ממך ממשיך הלאה. עוד דבר אבל, שמובא פה, שזה קצת אותו דבר, זה הציפייה שלך להשתלם דרכו. לא רק המשכיות, מבחינת סוג של רבייה, אתה גם רוצה גם שמשהו שהיה טעון בי, זה לא נכון וגם בנושא של חינוך, כאילו, אתה יודע, יש אנשים שחיים דרך הבנים שלהם, זה לא נכון. קודם כל תהיה אתה. אבל אחרי זה תן לילד שלך להראות מה הוא יכול להראות לך שהיה טמון בך ולא יכול להוציא לפועל. איך אני יודע את הדבר הזה שאסור לחיות דרך הבן שלך, שנאמר חנוך לנער על פי דרכו. זה נאמר על עשיו, לא? מה זה? זה נאמר על עשיו, נכון? זה בין היתר, זה בדיעבד, אבל כן. אבל זה בעצם הנושא, מה זה חנוך לנער? פעם אח שלי אמר לי משהו מאוד מעניין. אח שלי נותן לילדים שלו, שמות מאוד תנכיים. וגם נותן להם ייעוד בין היתר. הוא נותן להם ספיץ', כאילו שם אחד עברי, שם שני עברי, והוא נותן להם, אגב, בין המקרה שקוראים לו עברי. והוא נותן להם גם תפקיד.
פעם שאלתי אותו, למה אתה לא קורא לו בשם שני, בשם של אבא שלנו? אצל ספרדים קוראים על שם הסבא. מאוד הסכמתי מה שהוא אמר, אני גם כנראה אקרא לבן שלי בשם של אבא שלי, כפחות השני, אבל הוא אמר לי משהו מעניין, הוא אמר לי, הוא זה לא אני, הוא משהו אחר. יש לו משהו אחר אצל המציאות שזה לא אני. אני לא כמו, אתה יודע, טראמפ וטראמפ ג'וניור, זה לא אסף ואסף ג'וניור. אני לא בא לשכפל את עצמי, אני בא לתת לו את המהות שלו. וזה מאוד מאוד נכון. כשמבינים את זה, אתה מבין שמשהו אחר טמון בך שאתה לא יכול לפתח אותו, ותן לו לזרום בצורה טבעית ותעצים את זה בתוך הילד. אחרי זה מה שאני אומר? אוקיי. מדהים. ברור, אוקיי. יפה. בשתי מהויות של האב ושל הבן נפרש פער. מהות האב היא מצב של הבטחה, בעוד שזו של הבן היא הגשמה. יש דור של אבות ודור של בנים. אולם האב חי למעשה רק דרך ציפייה להתגשמותו, והגשמתו דרך בניו. מצוות ההולדה שניתנת לאדם היא בראש ובראשונה לתת פרי, משמע להוסיף אל הפועל דבר מה חבוי באב, שיש בו יותר ממה שיש באב. אוקיי? משמע האב יש לו תכונה מסוימת, אבל היא לא באה לידי פרפקשן. הילד יוציא את זה בצורה אינטואיטיבית ואו טבעית. רק כשהפרי מופיע, יש להרבות אותו. להוציא אל הפועל עוד ועוד כמוהו. כשתהליך הריבוי מקדים את תהליך הפרייה, אז מה קורה? אז יש בעיה. אז הם מתרבים חיקויים או בוסר בבחינת ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה וילוד בנים ובנות. לאחר שאדם וחווה הולידו את שת, משמע הפרי המשובח, או המשופר שלהם, הם המשיכו במה עשו, מילאו את העולם בעוד פורמטים קצת יותר בעייתיים. אז למה כי הם לא פרו, הם רק רבו? יותר, סוג של. כן. לא, אתה תראה, אני לא רוצה לבלבל אותך, עוד שנייה. משמע, לאחר שאדם וחווה הולידו את שת, הפרי המשופר שלהם, הם המשיכו ומילאו את העולם לרוב בבנים ובנות. בני אדם אנונימיים חסרי זהות ייחודית. תפיסת ההיסטוריה מוצגת בתורה כזרימה של תולדות והולכות. ההולכות המתפתחות תוך התקדמות לקראת מטרה של יעד סופי המוגדר של ההיסטוריה, שהוא לימוד האחווה והיכולת ללמוד לאהוב את האחר כנברא מאותו בורא. ניתן לומר כי סיפור בריאת האדם הוא הקדמה לסיפור הולדתו של בן האדם. שמה? השואף לשלמות. ההיסטוריה מוכרת לנו בתחילה רק מי שקיים כבר אדם בעולם, אשר עבורו נמצא תוכניתיו אמורה לקרוא עור וגידים לאורך זמן. אך בד בבד עם יצירת האדם מופיעה תפיסה של משיחיות מחויבת. כדי שההיסטוריה תהיה משמעותית, היא חייבת להיות רק בבחינת הכנה, אימון ותרגול של בני אדם, המיועד להביא אותם לעבר אותו הזמן שבו תיוולד במציאות העולם הזהות אנושית המסוגלת לאחווה ומוסריות. בכך יהפוך האדם להיות שותף מלא של הבורא, שכל מהותו אחווה ומוסריות, וההיסטוריה כולה מחכה לאותו אדם שיממש את עצמו ואת הכוחות המוסריים הגלומים בו. או אז יהפוך העולם הזה, משמע העולם של ההכנה, הניסיון והחינוך לעולם הבא. העולם שבו האנושות כולה תגיע לשלב הבר מצווה שלה, so to speak, תהיה בוגרת ובעת אחריות מוסרית עצמית ועצמאית. אני קצת סוגר את הסיפור, אני קצת מחזיס. עוד פעם, מכיוון שאנחנו נמצאים בעולם שהוא הכנתי, גם במסכת עבודה זרה, שכתוב שלמה נברא אדם ביום שישי בשעה, כאילו ממש לקראת, כביכול שהערב מעובר, בכדי שיכנס ישר לסעודה. הסעודה נקראת עולם הבא. משמע שיהיה, כאילו, שלא יהיה אפילו פיפס של בעיה שיכול ישר להיכנס שלא יהיה לפדיחות. מה לעשות שהוא חטא? אז החלטנו לזה סוג של סייטרק, ונתנו לנו תיקון. תיקון, משמע האפשרות שלי, תיקון זה לא to fix, זה אומר להעמיד. משמע להעמיד את עצמנו בצורה שונה, אבל שמגיע לאותה מטרה. אז נכון שאנחנו מתעכבים עכשיו בדרך, אבל הנושא הזה של התולדות מאפשר לנו בעצם לשחזר במידה מסוימת את אותה מציאות שבה יוצא האדם שיכול לתקן, משמע להעמיד את העולם בצורה מוסרית וללמד את העולם אחווה מהי. שפולציה שלה זה שמה? אין מלחמות, אין גזל, אין שוד, אין חמאס, תרתי משמע.
ויש באמת אפשרות של רצון זולטני אחד כלפי השני. לא רק היהודים, כל באי העולם. היהודים זה יגיע, אבל כולם צריכים לבוא. הקדוש ברוך הוא רוצה עולם של אחווה. אבל זה קצת להתבדר עם כל הפדיחות שלנו. אז הנקודה היא שאנחנו עכשיו, מה שאנחנו מכינים, אנחנו מנסים ככל אחד לשפר את עצמו במקום שלו, והידיעה זה ליצור סביבה או קולקטיב אנושי כולל שיצמיח בן אדם שיוכל לעשות בעצם, נקרא לזה יהיה ההומניסט המוסרי הכולל. לא סתם הומניסט רגיל, הם לא תמיד מוסריים. הסיפור הזה קצת ברור או שקצת אמורפי? פצצה. לעניין זה קשורה ברכה שאומר האב לבנו בעלותו לקריאת התורה ביום הבר מצווה שלו. רק את אשכנזים אגב, לספרדים לא אומרים את זה. ברוך שפטרני מעונשו של זה. למה? שכן ביום זה עוברת האחריות המוסרית מהאב לבן. יש מדרש שעוסק בזה. ויגדלו הנערים. רבי פנחס ושם רבי לוי. משל למה? להדס ועצבונית. אוקיי? מה זה עצבונית? זה סוג של קוצים כאלה. שיהיו גדלים זה על גבי זה. כיוון שהגדילו, הפריחו זה רחוב וזה חוכב, כך כל 13 שנה הולכים שניהם, משמע יעקב ועשיו, כן? לבית הספר, ובאים מבית הספר. לאחר ג' שנה, זה הולך לבית המדרשות, וזה הולך לבית עבודה זרה. אמר רבי אלעזר ברבי שמעון, צריך אדם לטפל בבנו י"ג שנה. מכאן ואילך, צריך שיאמר ברוך שפטרני מעונשו של זה. אוקיי? כמובן שאנחנו קצת בעולם קצת שונה, עם מורטוריום מוגדל לצערנו, אז אנחנו קצת פחות שם לגמרי. אבל עוד פעם, אתה יכול להביא את הבן אדם עד איפה שהוא יכול להגיע. מפה והלאה, אתה יש לך אחריות כלפיו ודאי, אבל אתה לא יכול לשלוט על הדברים איך הם יעשו. ילד שלך צריך לקחת אחריות על החיים שלו, והוא צריך להבין את זה מגיל מאוד, כמה שאתה מוקדם. כמובן, לתת לילד להיות ילד, לא להפוך להיות קורא פחם, אבל לתת להבין שיש לו אחריות. תהליך זה מסביר מדוע תקופת הילדות הינה כה חיונית בחיי אדם. תיאורטית, ניתן היה להיוולד מבוגר, כאדם וחווה בשעתם. אבל אצל בעלי החיים תקופת הילדות קצרה ביותר. גוזל, היצא מהביצה מתפקד מיד. עליו רק להמתין עד שגופו יגדל קצת, כדי שישתווה במה? בכל לאימו. לעומתו, התינוק מעווה את פרצופו בלידתו כי הוא אומר, אבוי לי לאן נפלתי. אני אספר לך סיפור מאוד מעניין. אני אספר, טוב, אני לא אתן את כל הדרשה הזה, אבל אני אקריא לך משהו יפה. אומר רבי שלמה אלקבץ, מקובל האלוהי, שכתב בנט לגבי לך דודי, שאנחנו קוראים שירים לפני כל שבת, הוא כותב משהו מאוד יפה לגבי תינוקות. לא זוכר באיזה ספר זה, אבל הוא אומר משהו מדהים. הוא אומר שתינוקי שנולד, הוא בוכה. ואז אמא שלו שרה לו, והוא נרגע. אז דבר שכולנו מכירים אותו, למה בדיוק? אז יגיד לך כל מיני דברים כאלה ואחרים, אבל הוא אומר משהו מאוד מעניין, הוא אומר שמכיוון שהוא כל כך טרי מהניילונים מלמעלה, כתוב שהוא כל כך רגיל לשמוע את שירת המלאכים, שבעצם שרים מסביבו כל הזמן. אז הוא שומע את אמו אומרת את הדבר הזה, הוא מקבל כבבואה של אותה שירה, נזכר מאיפה הוא הגיע ונרגע. אני קצת מתכתב עם הסיפור הזה פה, כי תינוק שמגיע לעולם הוא קודם כל בטראומה, לאיפה הגעתי, למה אני לא חלק, מה אני עושה בו בכלל? משמע, הבן אדם הוא יצור שונה, הוא לא משהו מתחיל לתפקד, קודם כל מתחיל לחוות את, זה גם משהו, יש לזה מחקר של שימפנזות, טוב, לא נכנס לזה, כי זה באמת יוצא מהכלל, אבל אדם הוא קודם כל יצור עם תפיסה עצמית, לא תפיסה טבעית, הוא לפעמים לא מבין בכלל מה הוא מחפש פה. זה לא תראה את זה, חיה לא תשב ותתחיל לצחות על עצם מהותה, היא פשוט תחיה. אדם לא ככה. ילד שואל למה. ילד חי, יש לו דברים שהוא שואל למה זה, מה זה. זה גם חמוד ומתוקי וגם נחמד, הוא חוקר את סביבתו, אבל הוא באמת שואל, מה אני עושה פה? מה זה המקום הזה בכלל? אוקיי? זה תאומי. אז כעובר נפל נפלתי, והעף ממאמץ זה הוא נרדם. המרחק בין מה? בין בעל חיים המתחיל את חייו לאדם המתחיל את חייו הוא רב ביותר. בין כל היצורים החיים, בכלל בטבע.
האדם חווה את תקופת הילדות הארוכה ביותר. כי ילדות היא תקופה של התמחות ורכישת ניסיון. בהמה, כשמה כן היא, בא, מה? משמע, הכוח שלה הוא כבר בא. מרגע לידתה ועד מותה אין כל שינוי במהותה. על פי ההלכה שווה עגל בן יומו בכל למה לפרה. התייחסות. אין שום התפתחות? יש התפתחות, אבל התפתחות מהותית. משמע, עוד פעם, לא יש שינוי כאילו, נקרא לזה, שינוי משנה מציאות. הוא יהיה אינסטינקטים, אני לא זואולוג, אז אני לא בא, אתה יודע, לתת ניתוחים יותר מדי מסובכים, אני קטונתי בנושא הזה. אבל החיה במהות אין לה תפיסת מציאות כאילו עצמאית, ולכן מה שהיא תעשה, היא תעשה סט דברים צפויים מראש פחות או יותר. לא כן האדם, מלכתחילה ניתנים לו החיים במתנה, ואחר כך עליו לזכות בהם על ידי מימוש הפוטנציאל המוסרי הגלום בתוכו, וזה חשוב. זה בעצם, מפה מתחיל בעצם השיעור באמת. רק באדם קיימת בשעת לידתו ובריות רוחנית, שאותה עליו להוליד ולהוציא החוצה מן העלם שבתוכו בשלבים, עד שעת מותו. רק על האדם מוטל להוציא מן הכוח אל הפועל כאילו, מן הכוח אל הפועל, אותה עצמה, חבויה נמצאת בתוכו בהסתר. טוב, זה קצת מנוסח במי יודע מה. זה שאומרים לו בשלבים להוציא, זה מעניין אותי דווקא. כן, בוודאי. אני לא רוצה לראות אחת, שיש פה חשיבות לשלבים. בטח. זה יפה. אומר על זה... אתה לא רוצה יותר מדי... חס ושלום, אומר על זה הגר"א... שכחתי איפה הוא אומר את זה, ראיתי את זה. הוא אומר שאחד הדברים הכי מסוכנים שאדם יכול לעשות בחיים שלו זה לקפוץ שלבים. מסוכן מאוד. זה דרמטי בעיניי, זה מה ש... וואו. אמרתי פעם מה הרב קוק אומר על זה. שלא אמרתי לך על זה? הוא כתב, נראה לי באגרות הראייה זה מובא, לא זוכר אבל בדיוק איפה. כותב לגבי, הוא התעסק עם הנושא של האבולוציה. ראיתי את זה, ומה שהוא כותב שם משהו מדהים. הוא אומר שרוב העם נוטים לראות את הוא יודע על אבולוציה, כאילו, אני מדבר לך על זה, זה נכון או לא נכון או מה שאכפת לי. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, זה פחות מעניין. מה שאני כן מרוויח מזה זה משהו אחר. הוא אומר שרוב העם נוטים לראות את הקדוש ברוך הוא כמחשף. העושה יש אין. למרות שהקדוש ברוך הוא בעולמו, וגם אנחנו כבני אדם, כפועל יוצא מזה, עובד בצורה תהליכית. דברים לא קורים בצורה ישירה. זה דבר מאוד מאוד חשוב, שאנחנו מנסים כל מיני, כאילו, עולם אינסטנט כזה, שיש אין, זה עניין של כישופים, הוא קורא לזה. שהסוציאציה הזה לחלוטין הקשורה איתו. מה? זה תשדיר שזהו, זה פעם שהיה עם התאונות דרכים, צחיק, אתה מכיר את זה? איך? עם התאונות דרכים ש... לא. אוי, זה אחד הפרקים הטובים שלהם, זה... לא. זה מתחיל בזה שמתעוררים בגן עדן או בגן, או משהו מה כי הם חלק מהדרכים. דוב נגיד לנו מכשפה. מרקים אותו למטאטה, ואז פתאום הוא אומר, אני מכשפה, אתה רוצה להיכנס להירון? לא, אני מבקש, יש לי ילד, נפל הילד, כאילו זה... וואי, זה אחד התשדירים הכי טובים של זהו זה. אתה תראה לי זה אחר כך אולי שזה ביוטיוב. אבל זה, כן? לא, זה מדהים. זה חשיבה כאילו, זה חשיבה לא טבעית. אז מה שאני מרוויח מאבולוציה, שזה מרגיש לאנשים לחשוב בצורה תהליכית. וזה טוב לי. כן? כי מבינים יותר איך הקדוש ברוך הוא עובד, ואיך דברים אמורים לעבוד בצורה אמיתית. אז, כן. אז שכן, רק באדם, וזה הנה פה קצת פצצה מעניינת, שכן רק באדם תבואה יכולת הצמיחה והגדילה של האדמה. בום. אוקיי? זה חשוב. מה, האדמה תצמח מעצמה באדם כאילו? לא. שים לב. עצם זה שהאדם מתפתח בצורה כזאת, מכיוון למה? כי הוא קיבל את אותו הכוח מהאימא השנייה שלו, שזו האדמה. האדמה היא גורם מצמיח, מוצאים מתוך דברים חדשים, כנ"ל האדם. אתה אוחז מה אני אומר? זה מדהים. שכן רק באדם תבואה יכולת הצמיחה והגדילה של האדמה. עליו להצמיח מקרבו את העליו, פרחיו ופירותיו הרוחניים. אם לא הצליח אדם לממש את כוחותיו, הוא נותר כל ימיו בגדר של בריה בעלמא. כן? או בריה. זה בעצם הנושא.
בנו של הקדוש ברוך הוא, אבל הוחמץ. יצור שלא צריך להוציא את האלוהות התמונה בו מן הכוח אל הפועל. כן? בחברה העברית המסורתית, הילד הופך מבוגר ואחראי למעשיו בגיל 13. הוא יום הבר מצווה שלו. בחברה כזו אין פער בין מה? סליחה, אני קצת... יש לה התבגרות לפיזיקה המסורית. כן, אולי אפילו תוכל קצת לקרוא אתה למה היום אני אחרי המיון אני... בחברה כזו אין פער בין שלב ההתבגרות הפיזית לשלב ההתבגרות המוסרית-חברתית. ובחברה המודרנית, מאחר שילד נחשב בעל חובות וזכויות של מבוגר בגיל 18 או 21, הרי שנוצר פער שאינו ניתן לגישור בין תהליך ההתבגרות הפיזית של הנער להתבגרותו ואחריותו המוסריים. ככל שהחברה מתפתחת יותר, הולכת תקופת ההתבגרות זו ומוארכת. לכן, יצרה החברה המודרנית מעין תקופת ביניים מלאכותית, המכונה גיל ההתבגרות. תקופה מלאכותית זו יוצרת בעיות רבות לנער המתבגר, שחלק כבר לא נחשב ילד, אך עדיין אינו מוכר כמבוגר. השוני בשתי החברות נובע מכך שבחברה מודרנית ילד נחשב מבוגר בגיל שבו יכול לשרת בצבא, היינו ביום שהוא מסוגל לקחת חיים של מישהו אחר. ואילו על פי התורה, ילד הופך בוגר ובעל חובות וזכויות מהיום שבו מסוגל לתת חיים למישהו אחר. תפיסת העולם, מסתתרות מאחורי שתי גישות אלה, שונות תכלית השינוי. ממשל ההדס והצבוני שהבאנו לאל עולה, כי ביטוי הבר מצווה הוא גילוי בפועל של הקיים בהן, הוא גילוי בפועל של הקיים בהן בכוח. כאשר משחרר האב את בנו ללכת בדרכו הצבאית, מתגלה בבן מה שהיה תלמוד בו מלכתחילה. כך גם האנושות כולה. במונחי המסורת היהודית, האנושות מחכה לימות המשיח ולתחיית המתים. ימי הבר מצווה שלה, שבהם יממש האדם המשיחי את מטרת הבריאה, וימלוך על אנושות המסוגלת כבר למוסריות ולאחווה. בום. וואו. כן, לחלוטין. זה מה שקוראים בבחינת קצת ילדים. בבחינה כוללנית, לא מבחינה אינדיבידואלית. אבל אנחנו לא הגענו למצב הזה בתוך חברה אנושית שאנחנו מספיק מיוחדים, מיינדד, ודזגנטד למטרה. אנחנו רק ליד. לא הבנתי את זה. עוד פעם, משמע, כפועל יוצא וכמבחן התוצאה, וזה חשוב להבין את זה, אנחנו כחברה אנושית, מה שרוצה להגיד פה הרב, זה שאנחנו לא הגענו למצב שבו אנחנו מספיק בשלים בכדי להיות באמת זולטנים. משמע, יכולים לקחת אחריות על המציאות. אנחנו יותר מפולגים כאורגניזם אנושי, אבל לא כאינדיבידואלים ולא כחברות. יש חברות כמובן שעושים דברים נאצלים מאוד. אבל אנחנו נמדדים לא רק ברמה אינדיבידואלית, גם ברמה של עם, וגם ברמה עולמית. הבנתי. זאת אומרת שעכשיו אתה מוקם את האפשרויות האלה בחברות מסוימות, בפרסונות מסוימות. נכון. אבל אתה אומר, אין פה משהו עדיין שהוא אחיד, שהוא... לא אחיד. זה לא קיים, זה לא טבוע בכל הבריאה. נכון. ולא רק זה, זה לא טבוע בכל הבריאה, ויותר מזה זה לא... גם יכול להיות נגיד חברות שהן ספרטיביות, עובדות כמו שצריך, כשיתוף פעולה זה עוד דרגה. לא מצליחים להתנהל אחד עם השני. עם משהו שהוא לא הם. וואו. זה נושא קצת... זה מדהים, שאתה יכול לעשות משהו בעולם העולם העסקי, זה מדהים. זה פשוט מראה פשוט באמת למה שקורה. לחלוטין. מדהים. וזה באמת ההבדל המהותי בין אוניברסליות לקוסמופוליטיות. מדהים. הרב מדבר על זה הרבה. משמע שבשביל שאני ואתה נוכל להסתדר, אתה חייב להיות כמוני. לא, אני לא צריך כמוך. לא. זה ה-state of mind של החברות הללו, שהן יותר כוללניות. משמע, אם אתה רוצה להיות כמוני, אם אתה רוצה שנסתדר, אנחנו חייבים להיות אותו דבר, אחרי איך נסתדר, השוני היא בעיה, בוא נקים כפר גלובלי, בוא נשלי, אם אני אוטוריטן, כאילו כמו היטלר, בוא נשמיד את העולם ונעשה פה גזע ארי יחיד, אם אני דאעש, כולם מוסלמים. כל הדברים האלה זה בעצם ערכים טוטליטריים שלא מסוגלים לקבל את השונה באמת. היהדות היא לא קוסמופוליטית, היא אוניברסלית. זה אומר שאוניברסלי, אומר שאני יכול להתחבר עם כל ישות, אפילו שהיא שונה ממני במהות, בכדי ליצור קשרים. זה אוניברסלי? כן. ומה זה קוסמופוליטי? משמע, אני ואתה, וכולנו זה בעצם אותו דבר. הבנתי. כולנו רקמה ישות אחת, אבל מאותו סוג. אוניברסלית אומרת, כולנו רקמה ישות אחת, אבל שונים, ואני יכול גם, וזה שאתה לא אני, זה בסדר. ואין לי בעיה עם זה. כל אם נשמור על כמה גיידליינים מאוד ספציפיים, הכל טוב בינינו. מה הגיידליינים האלה ברובם? שווה לצור בני נוח. לא כזה סיפור אגב.
וכמובן יש כל מיני שכבות מעל, אבל זה הבייסליין. וואו, זה מדהים. כן. אז משמע, וזה מה שנאמר על עם ישראל, נכון שכתוב אומר חז"ל שישראל באומות כלב באיברים. משמע, שים לב על המשל, משמע העולם הוא כמו גוף האדם, משמע היד שלי לא דומה לעין שלי, ובכלל השיער שלי לא דומה לציפורניים שלי. דברים שונים, אבל כל מתפקדים אחד לשני. רגע, לא כמה בוקר אומר, נמאס מהיד הזאת, תעופי ממני. זה לא אותו דבר כמוני. לא, הם עובדים ביחד בשביל לייצר דברים חדשים, פעולות חדשות. whatever. אז ישראל, מה שאמורים לעשות, זה בעצם להיות הלב, מה שמקום שבעצם מפעפע את אותו אדם, שבעצם מריץ ומרים את כל הדברים, את כל האיברים, וליצור בהם חיות משותפת, ולתת להם בעצם סוג של, נקרא איזה... כן, שכל אחד פונקציונלי, הוא משפיע בעצם על התפקוד של לחלוטין, וכל אחד חשוב. מדהים. כי בן אדם לא יכול להיות בלי רגל, ולא יכול להיות בלי יד ולא בלי עין, הוא יכול, אבל איך הוא ייראה? לא מי יודע מה. אז אני לא יכול באמת לוותר על אף חברה אנושית, במהותה, אבל אני לא יכול לתת לחברה אחת לעשות קניבליזם לכל שאר חברה, לכל שאר חברות האנושיות. כי ככה לא מתפקד עולם בריא ורבוד. יפה מאוד. זה מובן, כן? כן. מדהים. טוב, מפה והלאה זה... וואי, איזה פצצה. טוב, יש פה... טוב, השאלה אם אתה עייף או לא. אני מעדיף לעצור כזה, זה שוקע לי טוב עכשיו, בדיוק עכשיו ללכת הביתה. כן, סבבה. כי שתי עמודים הבאים זה הבום, אבל סבבה, נעשה את זה פעם הבאה. מדהים, אחי. וואי, אור, תודה רבה, וכל הכבוד, בכיף. וואו, שלא ויתרת. כן, אחי, זה...